ברוכים הבאים לסקירה הראשונה של אתר שלופים, שלופים co.il. היום אנחנו נזכור את היתרונות והחסרונות של מכשיר הנוקיה 5800 מיוזיק אקספרס, אחד הטלפונים הראשונים שנוקיה הוציאו עם מסך מגע. נוקיה השיקו את המכשיר ב-2007. המכשיר הוא בעל מסך מגע מלא עם 3 לחצנים תחתונים ולמטה, לחצן אחד של ה-End, Send ולחצן אמצעי של אפליקציות. בצידו הימני של המסך נמצא כפתור הנעילה והפתיחה של המקשים. בצידו האחורי של הטלפון נמצאת מצלמת 3.2 מגה פיקסל לצילום תמונות איכותי ביותר. בצידו הקדמי של הטלפון ממוקמת עוד מצלמה לשיחות וידאו אינטראקטיביות. עכשיו, סמוך לעדשה הקדמית של הטלפון ישנו חיישן אור. כאשר מצמידים את הטלפון אל הפנים בזמן שיחה, המסך נחבא אוטומטית ולא מאפשר לך לגוע בלחצנים של הטלפון ולחייג או סתם ללחוץ על איזה לחצן. בנוסף, בצידו הקדמי של הטלפון, כמו שאתם רואים הוא פתוח כרגע, ישנו מקש ניווט. לאחר פתיחת המכשיר לוחצים על לחצן ניווט. הלחצן נותן לנו את כל האפשרויות האינטראקטיביות של המכשיר, אינטראקטיביות ומהירות, כמו מוזיקה, תמונות, שיתוף, סרטים ואינטרנט. מערכת זו שונה לחלוטין ממערכת ההפעלה הקודמות של המכשיר נוקיה, אשר מציעה מגוון נרחב של יישומים וטכנולוגיה חדשנית, אך לדעתי ולדעת רבים ברשת אינה נוחה ואינטואיטיבית למשתמש הפשוט.